צהריים טובים לכם, ד' צער משקאות. פעם שעברה המלצתי לכם על הבירה מנגו, היום אני אספר לכם שהיא זכתה במדליית זהב לבירה הפירותית הכי טעימה. אני אספר לכם אופן ההכנה שלה, הוא מאוד מסורתי, הכמויות מאוד מדויקות, יש פה 30% טעם, 3.6% אלכוהול, בירה פירותית וארומטית, ממש מרגישים כששותים אותה. הדליריום טרמנט זה בירה של 8.5% אלכוהול, היא גם זכתה במדליית זהב לבירה הכי טעימה מבחינת בירות לבנות. האופן ההכנה שלה הוא גם מאוד מסורתי, הכמויות מאוד מדויקות. האופן ההכנה הוא על בסיס חיטה, וכששותים אותה מרגישים את החום, שזה 8.5% אלכוהול. מה שזכינו למדליית זהב כפולה זה בירה מונגוזה שהיא ללא גלוטן. זה בירה לספורטאים, לאנשים שרצים, ששומרים על הבריאות וגם כן רוצים ליהנות מבירה. זה זכינו במדליית זהב כפולה.